בימים אלה וילוז'ני חוגג 20 שנה להצגת היחיד שלו, יהודי בחושך, וגם משיק הצגה חדשה בשם המאוד מסקרן, מעשייה מגונה. אז בואו נתחיל רגע במעשייה המגונה. בבקשה. מה זה? זה מחזה של פאולה ווגל, זה רץ בברודווי. זה סיפור המחזה אל נקמות של שלום אש. המעשייה המגונה מספרת את סיפור המחזה של שלום אש, שכתב אותו ב-1906, ולקט שחקנים מופיעים זה בכל אירופה, וכשהגיעו לארה״ב לניו יורק, בברודווי היא יורדה מהבמה, באשמת מעשייה מגונה, כי יש שם סיפור אהבה של שתי נשים, יהודיות וספר תורה, והיהודים, רב סילברמן, פנה לבית המשפט וביקש להוריד את ההצגה, והשחקן נעצרו, וההצגה ב-1923 הודה מהבמה. מה אתה משחק בהצגה? אני משחק את מנהל ההצגה, שלאורך כל ה... זה מבוסס על הסיפור האמיתי כמובן, אז זה The Making of של אל נקמות. ומעשייה מגונה זה מחזה שביים יאיר שרמן וצוות נכבד של שחקנים. דן שפירא, נו, תעזרו לי. אני אעזור לך, אני אעזור לך. אז אני אשאל אותך רגע על הצגת היחיד שלך, שרצה 20 שנה, עשית איזושהי הפסקה והחלטת להחזיר אותה. כן, כן. מכמה וכמה סיבות. קודם כל, אני מאוד מאוד אוהב את ההצגה הזאת. זה סיפור אמיתי. ואני מאוד אוהב דברים לעשות בתיאטרון שיש להם משהו, בסיס אמיתי. וזה סיפור של, על יהודי מומר, 15 ליולי 1485, שבע שנים לפני גירוש ספרד, נכנס כומר בשם אנדרס קונסלס לכנסייה בשם סן מרטין, ולהתוודות בפני המורה שלו. בתום הווידוי יוצאים שניים מטה, יוצא חואן דה טלאברה המורה שלו, ויחד איתו יוצא חוקר של האינקוויזיציה, שרשם כל מילה שאנדרס אמר. אנדרס נכלא, נשפט, ושנה מאוחר יותר הוא מועלה על המוקד, וזה בעצם כל סיפור ההצגה. עכשיו, מה הוא הלך להתוודות? שהוא יהודי. בפני מי הוא הולך להתוודות? בפני יהודי. ויהודי הסגיר אותו לאינקוויזיציה. כמה זה קשה להיות לבד על במה? פה הסטנדאפ שדיברנו קודם. זה הדבר הכי קשה שיכול, כאילו, אתה יודע, בואו לא נגזים, אבל מצד שני זה כשחקן, מאוד... כשחקן. זה תסביר מאוד... למה? כי אתה לבד, זהו, אתה נכנס באותו רגע, אף אחד לא ייכנס יותר, זה רק לא, אתה, ועכשיו יש לך שעה וחצי. אבל בניגוד לסטנדאפ, שאתה באמת יכול לבוא לערב ווואלה, פשוט, לא יצחיק, והקהל עושה קרחצים, ופתאום בטלפון, וזה נורא מלחיץ. פה יש לך טקסט קבוע, אתה... אני לא אגיד רובוטי, כי לא אומרים לשחקן רובוטי, לא, אבל זה כמו... אתה עובד על אוטומט. לא, זהו, שבעניין הזה, זה אין פה טייס אוטומט. זה באמת, מבחינתי, זה כמו תפילה. כן, אחרי 20 שנה אתה עדיין... תקשיב. מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. זאת אומרת, אם אני לא אחדש את הטקסט של עצמי, עם עצמי בעצמי, אז אני אשתעמם. עכשיו, אני לא בא לעבודה בשביל להשתעמם, אני בא באמת בשביל להיות מרותק, לרתק, ולהיכנס לזה כל פעם מחדש, ולמצוא כל פעם דברים חדשים בזה. ואתה גם מרגיש את הקהל? כאילו, בסטנדאפ אתה יכול באמת לשנות עם משהו כזה לא ממריא, אבל בהצגת יחיד, איך מחדשים לקהל שנגיד, הוא לא שם איתך? אין מצב שהוא לא שם איתי. זאת אומרת, הסיפור הוא באמת סיפור. הצגה היא, כתב אותה, זה מחזה שכתב אורן נאמן, בעקבות הסיפור הזה של יהודי בחושר, שיונתן בנחום כתב ספר שנקרא וידוי, ובעקבות הספר okay. נכתב המחזה על ידי אורן נאמן. מבחינתי זה באמת, באמת תפילה. אני מתחד... כל יום אנחנו אנשים חדשים. בעצם אתה עושה את התוכנית כל יום, אבל כל יום יש אורחים חדשים. מבחינתי כל יום יש קהל חדש, שלא ראה אותו. אז זה לתת עכשיו, כי אני לא יודע מה יהיה אחר כך. זאת אומרת, זה מה שיפה בתיאטרון. זה קורה עכשיו, כאן, וזה לא יקרה יותר. אמרת קודם, זה כמו תפילה, אבל אני זוכר גם שיחות קודמות שלנו. הקשר שלך לדת לאורך השנים, ככה, כל הזמן יש איזושהי השקה כזו, נכון? בין החיים לבין ההתחזקות, אני לא יודע אם המילה היה נכונה, ההתחזקות. תשמע, אני... אתה אדם מאמין? אתה אדם שמה? אני אדם מאמין. מניח תפילין כל בוקר? כן, אני אדם מאמין. אני... אתה שומר שבת? השבת שומרת אותי, אני לא עובד בשבת. אבל אני לא יכול לגרש שאני שומר שבת. אני משתדל... תראה, בן אדם הלך להתוודות על זה שהוא יהודי. 1485, שבע שנים לפני גירוש ספרד. אחרי זה הייתה שואה. אנחנו עדיין היום נמצאים במציאות שהאנטישמיות עולה וגואה. למה? רק בגלל שאנחנו יהודים. עכשיו אתה אומר, עזבו אותי באמא שלכם, אני כמוך, כמוני כמוך, אמך, לא, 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 אתה יהודי. אז כל הזמן שמצביעים לך שאתה יהודי, אז אתה אומר, אוקיי, בוא נבדוק מה אתם רוצים, מה זה אומר? מה גילית בבדיקה הזו? אני לא רוצה להגיד את זה, כי זה, תמיד לוקחים את זה לכל מיני מקומות שיהודי נולדתי, ועל כורחי יהודי אני אמות, ולא יעזוב מה שיעשו, ואני תמיד אהיה יהודי עד סוף ימיי. ויש לזה מחויבות מסוימת. אנחנו אמורים לא... רק לפני 70 שנה הייתה השואה. הקמנו את המדינה, שהיא באמת דבר בלתי נתפס. אז מה המחויבות שלנו לדת? ליהדות? להבנתך?
הוא משאיר מבט למצלמה. אני אגיד לך, זה מה שאני מחפש. המחויבות היא שאני אמור להיות איזושהי נקודת אור לסביבי. דבר איתי בעברית שגם אני אבין. עם סגולה. כאילו, יש איזה... יש לך תפקיד. יש לך תפקיד. עכשיו, אם אני, יש לי תפקיד ואני שחקן, אז אני מעדיף מכל האפשרויות הרבות שיש לי, ושאני מקבל בקאמרי, אז לבחור משהו, שהוא אישי, שמדבר אליי. שאני חוליה בתוך איזו שרשרת הרבה יותר גדולה ממני, שרצה על רצף הזמן, ואני רוצה סך הכל לעשות טוב לעולם. אתה אומר דברים שבעיניי מאוד מאוד מרגשים, אבל אני תוהה למה אתה כל כך חושש, כמו רבים אגב, מלומר את הדברים האלה. שאלה טובה, אנחנו נמצאים את ה... אני... הוא לא רוצה שבסוף הרעיון הזה יגידו... חוזר בתשובה. לא זה מתחזק או חוזר בתשובה. למה? הוא הולך בין הטיפות. תשמע, אני לא יודע, זה באמת, זה שאלה טובה. אני מגדיר את עצמי כי התעודת הזהות שלי האומנותית זה אני יהודי, אני מרגיש יהודי בחושך, עובד בתור משרתם של שני אדונים, בתקופה של ציד מכשפות. זה הכל שמות של הצגות שהשתתפתי בהם. אז אני מרגיש כאילו, אוקיי, אם יש לי איזו נגיעה אישית, ואני יכול לומר משהו שהוא באמת מעומק הלב, ויש לו, הוכחות, אז אני מעדיף לעשות את זה. היית דובדבן עכשיו לקצפת, נראה את החיבור שעשית. יפה, טוב, תודה על הכנות, אהבתי. תודה, סליחה על הגמגום. לא, לא, הגמגום היה להפך, הוציא את הכנות. אנחנו לא אוהבים ברושורים פה, אנחנו אוהבים לדבר עם אנשים. אז רק להגיד שזה הערב ביהודי בחושך, הערב בתיאטרון הקאמרי. הנה, הבאת לי את הברושור. לא, אני חייב. הנה, אמרת, זה גם היה למסך, נראה לי, נכון? כן, לא ראיתי, אני בלי משקפיים. שיהיה למסך. יאללה, ריטה, בוא נספיק קצפת, כי יש